782 ו-90 אגורות. כרטיס מועדון יש? רוצה משהו מהמבצעים? תרומה לילדים במצוקה. יש לך מתנה בקופה הראשית? רוצה משלוח? תגידי איך את רוצה לשלם, רגיל, דחוי את השלומים, איך? תווה קנייה, טוב? הכי טוב. הפסח הזה בהיפר נטו אנחנו משלמים לכם. קונים ב-400 שקלים ומעלה ומשתתפים בהגרלה. 1,000 קונים מאושרים יקבלו את כל הכסף חזרה בתווה קנייה. מה אתה כל כך מרוצה? יש עוד 1,000 כמוך.